אז היי לכולם, היום הגענו לחנות של 26 לעשות לכם סיור בחנות הכי מושלמת שיש. בואו איתנו לראות אותה. טוב, אז החנות מפוצצת בבגדים סופר שווים, ומרוב שהיא גדולה יש פה אפילו שתי קומות. בואו איתנו לראות הקומה השנייה. אז זאת בעצם קומת הסיילים, תוכלו למצוא פה מגוון פריטים עד 30 שקלים, אז ממש שווה לעשות פה סיבוב. בואו נראה לכם כמה פריטים. האוברול ההורס הזה, עם החורים בצדדים, 30 שקל. אומייגאד, אני לא מאמינה. הייתן מאמינות? 30 שקלים. פשוט קלטו כמה זה ענק. מלא מטורף. בואו למטה. כל הטרנדים הכי לוהטים של הקיץ. יש לנו מלא מנומר, שווה לבוא לבקר. ואם את חולת בייסיק כמוני, אז שווה לבוא להציץ, כי הבייסיקים פה עד 35 שקלים. טוב, אז בעצם תוכלו למצוא כאן גם מגוון נעליים, עקבים, שטוח, מה שאתם רק אוהבות ומתארות לעצמכם. וכמובן, יש לנו מלא תיקים, משקפי שמש, תכשיטים, חגורות, הכל פשוט. מבייסיק ועד חליפות למשרד, כל מה שתרצו. והקולקציה ההיסטרית שעלתה השבוע, אימא'לה ואבא'לה, היא נחטפת. והקיימת עידה שלנו עומדים כאן לרשותכם, אז תוכלו למדוד כל מה שאתם רוצים. מה, לי? אני מודדת לוק לערב, נו. אז מחכה לכם בדוד סחרוב 26, ראשון לציון. תבואו.